מתחיל ללמד ברמת גן, ובניגוד לגאון מווילנה אני ישן יותר משלוש שעות בלילה. בואו קודם כל נשיב לשואלים, אני חוס לי כבוד לי להשיב לך, אני הבאתי לאורך כל השנים לקרוא את הדברים שכתבת. אז קודם כל ברמה העובדתית, כמובן הסיבה שלא נחקקה או לא התקבלה חוקה, לא אז ולא בשנים לאחר מכן, לא הייתה קשורה למחויבות הדתית שלנו. הראיה הטובה ביותר, זרח ורבתי, דוקטור זרח ורבתי, הרב דוקטור זרח ורבתי, שהיה איש המשפט של... בהתחלה זה היה חזית דתית מאוחדת, אחר כך מזרחי והפועל המזרחי רצו לבד, אחרי זה התאחדו וקראו לעצמם מפד"ל. במשך השנים הפורמטיביות היה אחד מהמנועים החזקים ביותר שדחפו לכינון חוקה. אז האמת היא שהדתיים אשמים ברוב הדברים, לא בכולם, ואחרי הרבה שנים של כתיבה חוזרת ונשנית, וזה קורה גם היום, אתה יכול גם ללמד את זה ולהוכיח את זה, ואחרי זה בעבודה סמינריונית שהם יכתבו לך את זה, כי הם בודקים בוויקיפדיה ושם זה נאמר, אבל יש מלומדת מאוניברסיטת תל אביב שקוראים לה, אולי כבר היום פרופסור, אז היא הייתה, כתבה דוקטורט, שמה אורית רוזין, והיא עשתה מחקר רציני מאוד, מחקר ארכיוני. שורה התחתונה, החוקה לא התקבלה, בעיקר משום שבית גוריון לא חפץ בכך. הוא אמר את זה מפורשות בוועידת מפא"י, למה הוא לא רוצה בחוקה? כיוון שחוקה מגבילה את השלטון. מתי שלטון יהיה מוכן לשקול חוקה? בצרפת, בשנות ה-80, כשהוא מבין שעוד רגע הוא הולך לאבד את השלטון. אבל בן גוריון, גם עם משקפת של חיידקים, לא יכל לחשוב על סיטואציה שבה הוא לא יהיה בשלטון, ולכן הוא התנגד. עכשיו, זה נכון, ואת זה אמר עמיתי וחברי הטוב פרופסור עמיחי רצינר, כשבן גוריון הטיל וטו והיה ברור שזה לא יקרה, אז המפד"לניקים אמרו, כן, כן, זה בגללנו, כי לא נתנו לנו את כל מה שרצינו. אז על הדרך הם ככה ניסו לקחת לעצמם את הקרדיט שלא מגיע להם. אז עם זה נתחיל. עם השנים, מאוחר יותר, בהחלט כבר הייתה התנגדות. אני חושב שהייתה התנגדות סבירה, התנגדות סבירה מנימוקים פוליטיים. אם הצלחת להגיע לסטטוס קוו מסוים, ומהצד השני, בית המשפט העליון הוא בית משפט עליון שיש בו כיסא דתי. כיסא דתי, כמו שברק אמר בהזדמנות מסוימת, כשיש תיק בנושא דת ומדינה, אני דואג שישב שם גם השופט הדתי. כדי, לפחות בעבר זה היה כך, תקופת רובינשטיין זה ודאי היה כך, שופט הדתי יהיה בדעת המיעוט. אז זה בסדר. אז אני חושב שמנקודת מבט פוליטית זו צריכה להיות טיפשות למישהו לוותר על הבטוח וללכת על ה... וזאת הסיבה. לשאלתך, כן בוודאי, אם כי הניסוח של פסקת ההתגברות שלנו, כמו גם הניסוח של פסקת ההתגברות הקנדית, זה כמובן יבוא אישי של אהרון ברק, שהייתה על הפרק האפשרות שאולי חוקי היסוד יתבטלו בעקבות הכעס של ש"ס, שפתאום הבינה שגנבו לה, משכו לה את השטיח מתחת לרגליים, אז הניסוח הוא ניסוח לא נכון, הוא לא טוב, כי הוא מדבר על התגברות על הוראות החוקה. אבל ההתגברות האמיתית, אם תהיה כזאת, היא לא התגברות על הוראות החוקה, אלא על הפרשנות שנותן בית המשפט להוראות החוקה, וכאן בהחלט יכולה להיות מחלוקת. אני חושב שעצם העובדה שזה מנוסף כהתגברות על הוראות החוקה, זה כבר סוג של הודעה באשמה. וזה יכול אולי להסביר למה הפוליטיקאים לא ממהרים להסכים לדבר כזה. אבל יכולה להיות באמת מחלוקת בשאלה של פרשנות החוקה. אני חולק מכל וכל על התיאור העובדתי ההיסטורי של פרופסור קרמניצר, בכל הכבוד, ומי שמעוניין מוזמן לקרוא, אני לא מקבל על זה תמלוגים, לקרוא בספרי המהפכה החוקתית, פרקים 2 ו-3, אני חושב שתקבלו שמה, עשיתי שם ניסיון לעשות בחינה עד כמה שיותר אובייקטיבית על סמך הנתונים, לגבי הנסיבות שבהן נוצרה מה שמכונה היום החוקה של מדינת ישראל, והמסקנה שלי היא שונה והפוכה לגמרי משלך. עכשיו אני חייב לומר מילה בנושא ההתנתקות, כן. נתחיל קודם כל מבית המשפט. אני מסכים לחלוטין שקשה לראות בית משפט שפוסל חוק בעניין כזה, אבל יש בפסק הדין הזה כמה אלמנטים בעייתיים שאני קורא אותו. כפי שאתם ודאי יודעים, בדרך כלל שופטים, בשיטת המשפט של הקומון לא, שופטים חותמים למטה. שופט כותב את חוות הדעת שלו וחותם למטה. שופט אחר יכול לכתוב אני מסכים, נכון? הוא לכתוב חוות דעת מצטרפת או נוגדת וכיוצא בזה, אבל יש זיהוי של השופט. יש מקרים, והם מקרים לא שכיחים,
שבהם שופט אחד כותב, אבל שלושת השופטים, או עם הרכב גדול יותר, אבל בדרך כלל זה שלושה, חותמים למטה. אני חושב שזה רעיון לא מוצלח, צריך לדעת לזהות את השופט. פרופסור רבקובר היה אומר מה עמדת המשפט העברי בעניין, אני לא נכנס לזה. פסק הדין בעניין המועצה האזורית חוף עזה, פסק דין בעניין ההתנתקות, היה פה משהו ייחודי. כל השופטים, למעט שופט המיעוט אדמונד לוי, חתומים על פסק הדין. אבל מי שלצערו נאלץ לקרוא אלפי עמודי פסקי דין, כי בית המשפט העליון שלנו, שאני נותן לסטודנטים פסק דין משנת 49, זה פסק דין של 4 עמודים. ככל שהשנים חולפות, בפרט משנות ה-80 ואילך, פסקי הדין הופכים להיות לאפוסים. אבל מי שבקיא יודע שלכל שופט הסגנון שלו, ולמי שיש גם מידע פנים, אז אולי עוד מחזק את הדברים. פסק הדין בעניין מועצה אזורית חוף עזה נכתב על ידי מספר שופטים, ככל הנראה 3. מי שיהיה מעוניין, אני מוכן לנסות לסמן מי כתב מה, ואז נסו הלכם. הדבר הזה למיטב ידיעתי לא קורה. אולי אני טועה, אבל למיטב ידיעתי הוא תקדימי, ואני חושב שהוא נובע מסיבה. הסיבה היא רצון לא רק לא לחלוק על מה שעשתה הכנסת, אלא לתת למערכת הפוליטית את הלגיטימציה המלאה לבצע את מה שנתפס בעיניי כפשע. אוקיי. זה בנוגע לבית המשפט העליון. אגב, גם פסק הדין של השופט אדמונד לוי מהצד השני לא היה בדיוק פסק דין משפטי, אבל דיבר מנהמת ליבו. אבל מה שעשו השופטים האחרים היה בעיניי מעילה בתפקידם, אגב, הם כן יכלו לעשות דבר אחד. עכשיו נדבר בשפה טיפה משפטית. אבל למשל, היו יכולים לדרוש מהמערכת הפוליטית שתאמר מהי התכלית ושתצביע על קשר אמצעי מטרה, על פי מבחן המידתיות הראשון. מבלי שהם מתערבים, אבל בואו תציגו בפנינו את הנתונים. אני חושב שבכך הם היו יכולים לתרום לאיזושהי בחינה, האם ההחלטה היא החלטה שיש לה בסיס או שאין לה בסיס, את התוצאות אנחנו מכירים מדי יום ביומו. עכשיו אני רוצה לחזור רגע אל הכנסת. סליחה, זה לא לגופו של אדם, אבל זה לגופו של מוסד. סמוך להתנתקות, הוזמנתי, אני לא מוזמן באופן תדיר, הוזמנתי לשולחן עגול שהתקיים במכון הישראלי לדמוקרטיה, סביב מהי עמדתנו בשאלת תהליך ההתנתקות. ישבתי במעגל החיצוני, תמיד אוהב לשבת במעגלים האלה, ואז גם הייתי כזה, צעיר כזה. ושמעתי כמה וכמה דוברים, אנשים רהוטים וחכמים, שבאו מתוך שורות המכון, ואחד אחרי השני, חלקם בשפה אפילו חזקה ובוטה, תיארו את הכשל החמור ביותר, מנקודת מבט דמוקרטית שהיה כרוך בקבלת ההחלטה, וכולם כאחד הסכימו שמה שנעשה כאן, היו כאלה שאמרו דברים שאני לא העזתי לומר, כגודל החקירה, כך גודל העקירה, דברים מן הסוג הזה או בסגנון הזה. ואחרי שאתה שומע את הדברים האלה, אז אתה מצפה שיהיה לזה גם משמעות אופרטיבית. אז בואו נצא מכאן בקריאה שההחלטה הזאת לא יכולה לעמוד, לא מבחינת תוכנה, אלא מבחינת האופן שבו היא מתקבלת. אבל המקסימום שאנשי המכון היו מוכנים להציע היה בואו נקבע כללים שיפעלו מכאן ולאבא. מהרגע זה ואילך, אני חייב לומר לך בכנות, אני אף פעם לא אמרתי את זה בשום הזדמנות ואני אומר לך את זה, מהרגע זה ואילך, יש לי כבוד ספציפי, ידידיה שטרן היה דיקן, מי שלח אותי לחוץ לארץ, אני מאוד מכבד אותו, אני מכבד אותך, את המקום, המקום איבד את המניות שלו מבחינתי, משום שאם היה רגע אחד שבו יכולתם לקנות את עולמכם ולהוכיח שאתם אינכם שחקנים פוליטיים, אלא אתם באמת נאמנים להליך הדמוקרטי בצורה המלאה, זו הייתה הזדמנות ואתם החמצתם אותה.